מה קורה חברים? זוכרים שדיברתי איתכם בעניין הרצון? דיברתי איתכם על זה שאם חסדי השם לא עוזבים את הרצון, גם אם לא זוכים בפועל למה שזכיתם, מה שאתם רוצים לזכות, אם לא עוזבים את הרצון ופעלים על זה, זוכים. אז חוק ברסלב לישראל, אתם בטח די הרבה זמן לא זכיתי להעלות כאן שיעורים, אבל תודה לשם בשבת זכיתי ללמוד לימוד של יומיים בחוק ברסלב לישראל, ועכשיו ברוך השם בעזרת השם, יש לי רצון, בורא עולם מזכה אותי, חוק ברסלב לישראל בעזרת השם נלמד עכשיו ביחד. בעזרתו יתברך. הרי אני מקשר את עצמי בלימוד זה לכל הצדיקים והאמיתיים שבארנו ולכל הצדיקים והאמיתיים שכונה עפר הקדושים אשר בצל ופק לרבנו הקדוש. צדיק יסוד עולם נחמן במה מקור חוכמה רבנו נחמן בן שמחה ובן פק לזכותו ותגיד לנו לכל ישראל. אנחנו נלמד את הלימוד של ו' שבט שיהיה בעזרת השם לרפואת אווה בת פרלה. ליקוטי מרן ו' שבט, ודע שעזה פנים שיש בדור הן הכלבים, כמו שכתוב ישעיהו ו', והכלבים עזי נפש, והן עומדים וחולקים על תפילת איש הישראלי שעדיין לא תיקן בריתו בשלמות, וזה שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה תענית י"א צורבה מרבנן דהיטיב בתעניתה, לאכול כלבה שירותה, כי בוודאי הצדיק אכילתו היא עיקר הערך, כי משביע את נפש הדקדושה, כמו שכתוב משלי ג', צדיק אוכל לשובע נפשו, והעץ צורבה מרבנן דמרעיף את נפשו, ואין יודע להשביע נפשו. בשביל זה לאכול כלבה שירותה, שגם בהם כתיב לא ידעו שבעה, כי גם הוא אין יודע איך להשביע את נפשו היקרה, ובשביל זה נקרא כלב בשם שגל, ראש השנה ד', כי הוא בעל תאוות המשגל כנ"ל. דווקא שאין צריך להתענות ומתענה עזר לאכול כלבה שירותה, אבל מי שצריך להתענות בוודאי צריך להתענות, מצווה הוא, וזה בחינת דהיטיב בתעניתה, דייקה יטיב הוא מורה על הדבר שאין משתנה כמבואר. עד כאן לשונו, זכרונו לברכה נ"ל. כלומר רבי עקיבא, כשאתם מגיעים לאבני שיש לאור, אל תאמרו מים, שנאמר דובר שקרים לא יקום לנגד עינייך. הגיע לד', כי השקר מזיק לעיניים בגשמיות וכוחניות בבחינת אישה ג', ומשקרות העיניים, כי כשהעיניים קהות הן משקרין שאינם מראים הדבר כמו שהוא, כגון על דבר גדול מראה שהוא קטן ועל אחד שהוא שניים, הפך מן האמת, כי העיניים נעשו קהות מן הדמעות, כמאמר חכמינו זיכרונם לברכה שבת קנ"א, ושבו אוהבים אחר רגע השם, וזה הרעות שהולך אחר הבכי, ודמעות הן ממותרי המרה שחורה שהטבע דוחר אותם לחוץ דרך העיניים, והמרה שחורה היא שובת מאכילת הדמים, ואכילת הדמים היא על ידי השקר, כי אי אפשר לדבר שקר עד שיעקר את דמיו. ואמת אי אפשר לדבר כי אם כשמזכך מקודם בדברו, והנפש הוא אדם, כמו שכתוב בעיקר י"ז, כי האדם הוא הנפש, נמצא כשאומר שקר יש לו אכילת הדמים, ומזה באה המרה שחורה, ומותרי המרה שחורה התאבו הדמעות, ועל ידי זה העיניים קהות, וזה בחינת איוב ל', הכותפים מלוח עלי שיח, מלוח זה בחינת דמעות שהם מים מלוכים שבא על ידי שיחה, וזה בחינת אל תאמרו מים, שהוא אזהרה על שקר, כמו שסיים שם שנאמר דובר שקרים לא יקום וכולי. מים מבחינת שקר שהוא בחינת דמעות שהם מים מלוכים, כי השותה מים מרווה צמאונו, אך השותה מים מלוכים לא די שאינו מרווה צמאונו, אלא שמוסיף צמאון על צמאונו, עד שצריך לשתות מים אחרים לכבות צמאונו.